תושבי העיר יקוטסק שבסיביר רגילים לטמפרטורות מקפיאות. בכל זאת, מדובר בעיר הקרה ביותר בעולם, אבל בימים האחרונים הם מתמודדים עם גל קור חריג אפילו בסטנדרטים שלהם. כמה חריג אתם שואלים? מינוס 49 מעלות. ולפי החזאים, הטמפרטורות עלולות לצנוח עוד ולהגיע למינוס 62. 50, наверное, я думаю, есть. Вчера было 49, было чуть-чуть теплее, мне кажется. יקוטסק, עיר קוראים שנמצאת כ-5,000 קילומטרים ממזרח למוסקבה, ממוקמת במזרח הרחוק של רוסיה. תושבי העיר רגילים לטמפרטורות של מינוס 40 מעלות בחודשי החורף. אך גל הקור בימים האחרונים לגמרי יוצא דופן. Я думаю, что это всё-таки всё равно аномальные они уже, потому что так долго и так такие низкие температуры стоят. התושבים יוצאים מהבית כשהם לבושים בשכבות רבות כדי להתמודד עם הקור העז. Ну вообще ничего. Ну типа для меня нет разницы. Единственное, что я ощущала самое холодное, это было на тёплом ключе. Там действительно было очень холодно, но в городе как-то ты не ощущаешь этого мороза. Ну или мозг твой уже приспособился, что он тебя готовит такое, всё нормально. השוק הקפוא של יקוטסק, שנחשב לשוק הקר ביותר בעולם, מוכרי הדגים לא זקוקים למקרר או למקפיא. Ой, сегодня очень холодная погода. Сегодня 51, по-моему, да? Очень холодно, вот замерзаем, но из-за покупателей мы двигаемся немножко, и у нас как бы согреваемся. בפעם הבאה שאתם מתלוננים על הקור הירושלמי, תזכרו שרחוק רחוק, אי שם בערבות סיביר, מינוס 15 מעלות, נחשב ליום קיצי. איך אמר אלברט איינשטיין? בחיים, הכל יחסית.